שלום וברכה, ברוכים הבאים לכנס תשובה מאהבה והשנה בתצורה המיוחדת. אנחנו כל שנה זוכים להיפגש פנים אל פנים, לברך, להתברך, התלמידים, הבוגרים, הרבנים, ואנחנו כמובן לא רוצים ולא מוכנים ולא יכולים לוותר על הקשר החי והחם עם כל אוהבי וידידי וקרובי מכון מאיר. אז אנחנו השנה בכנס אינטרנטי, ומתוך תפילה ובקשה לריבונו של עולם ש יגזור עלינו גזרות טובות ושנה טובה, ושנזכה לשוב ולהיפגש פנים אל פנים. אולי נגיד איזה משהו ככה לחבר את חודש אלול עם חודש אדר, כי אתם יודעים שבמעגל השנה אלול ואדר הם חודשים מקבילים. אלול הוא החודש לפני תשרי, והחודש השישי, ואדר הוא החודש לפני ניסן, הם כאילו כמו חודשים שסוגרים את השנה. אז כמו שבאדר יש עניין של נהפוך הוא, גם באלול יש עניין של נהפוך הוא. ואנחנו, ברוך השם, השנה יודעים היטב איזה דברים גורמים לקרבה. כי כל מה שאסור לנו לעשות עכשיו, אלה בדיוק הדברים שאנחנו כנראה כן צריכים לעשות, ויותר כשנזכה לחזור לשגרה. אז אנחנו צריכים, בעזרת השם, קודם כל להתקהל הרבה, להתקהל ככה קרוב, וצריכים להידבק ביחד ולהזיע ביחד ככה באיזה מקומות סגורים, לא, שהנפש לא תתפזר, אלא להיות ככה מרוכזים. ובעיקר צריכים להסיר את המסכות, בלי מסכות, עם גילוי פנים וגילוי לב ואהבה. לכל זה אנחנו, בעזרת השם, מקווים, מתפללים לחזור מהרה בבריאות ושמחה לכל ישראל. הכנס הזה בדרך כלל מתקיים בעשרת ימי תשובה בין ראש השנה ליום הכיפורים, ואני רוצה בדיוק לדבר על העניין הזה, על הציר הזה, בין הציר המעבר בין ראש השנה לבין יום הכיפורים, כשמעל הכל כמובן מרחפת הכותרת שהיא לא רק כותרת עבורנו, היא עומר חיים, שנקראת תשובה מאהבה. אז באמת צריך להבין את היחס בין הימים הללו. ראש השנה זה יום הדין. וביום הדין, הקדוש ברוך הוא, מעבר לעובדה שהוא דן כל אחד ואחד מאיתנו, הוא דן את העולם. הוא דן את העולם כולו מתוך התבוננות, האם העולם ש הקדוש ברוך הוא ברא ביום הזה, היום הרת עולם, האם העולם ממלא את תפקידו, ממלא את יעודו, ממלא את שליחותו. אפשר להסתכל על העולם כאיזה מין מפעל כלכלי שהקדוש ברוך הוא מושקע בו, והוא לאורך השנה השקיע בו בני חיה, מזון רוויחי, נתן לו את כל מה שהוא זקוק כדי להתקיים, לכל צורות הבריאה האפשריות. אבל המפעל הזה, יש את ההון שמשקיעים בו, ויש לו גם תוצאה. מהי התוצאה של המפעל הזה? אצל אומות העולם התוצאה היא להיטיב, להיות גורם מטיב לזולתך. זה המהות של בריאת האדם, כן? אמת אמרה אל ייברא, אבל חסד אמר ייברא. כי אמרתי עולם חסד ייבנה, שמיים תכין אמונתך בהם, והתכלית של בריאת העולם זה שבני האדם, היצור הזה שנקרא בני האדם, יפעלו באופן שהוא אפילו קצת מנוגד לטבע כללי של העולם, כי בטבע הכללי של העולם כל חיה דואגת לעצמה, כל בריאה דואגת לעצמה לשרוד, לפעות ולרבות, והאדם יוכל לדאוג גם לאחרים, ובזה הוא מקיים את תכלית בריאת העולם. ואם כך, כשהקדוש ברוך הוא מסתכל על העולם, והוא מסתכל האם רובו חסדים ורובו נתינה או רובו עדיין לקיחה, הוא כביכול רואה שהעולם הזה עדיין רובו לקיחה, רובו רע. ולכן הוא דן את העולם, ועומק דין בעצם אומרים שהעולם הזה כביכול לא מצדיק את הקיום. ואז מתחוללת בליל ראש השנה הסתלקות. הקדוש ברוך הוא כביכול מסלק את ידיו מהעולם, זה נקרא דורמיטה. מה שאנחנו עושים בראש השנה, העבודה שעשינו בראש השנה, הייתה לעורר מחדש את החשק של הבורא יתברך למלוך על עולמו. להגיד לו, אמנם העולם באופן כללי לא מתנהל לפי המתווה שקבעת לו, ובני אדם עדיין עסוקים בלקחת ולגנוב ולגזול ולרצוח ולקחת לעצמם וכו'. אבל אנחנו בניך, בני בחונך, בני אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו מקבלים על עצמנו בשנה הבאה, יותר מבשנה שלפניה, להיות יותר שליחים נאמנים שלך להורדת אלוקות לעולם. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. המשפט הוא כמה אלוהי יעקב, כמה אלוהים יהיה בעקב. כמה אלוהים, כמה אלוקות תהיה במציאות הנמוכה. ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו נעשה את זה. איך אנחנו אומרים את זה? עשינו את זה באמצעות תקיעת שופר. תקיעת שופר זה בעצם, אפשר לומר, הקול הכי עמוק שבן אדם יכול להשמיע.
אני יכול לדבר מילים כזה מן השפה ולחוץ. אפשר למלמל כזה, ככה למלמל, אפשר לזמזם, אפשר לדבר בצורה ברורה, אפשר לשיר, אפשר לצעוק ואפשר לזעוק. זה הכי הכי עמוקה. כשאדם זועק, כן, עם ישראל זועק במצרים, וישמע אלוהים את זעקתם, וישמע את נעקתם, וכן על זה הדרך. אנחנו בראש השנה זועקים לקדוש ברוך הוא מעומק, עומק הלב, זעקנו לו מההבל הפנימי, דרך השופר. אנו רוצים לעבוד אותך בשנה הזאת, הבאה עלינו לטובה, תשפ"א, לא עם השאריות של החיים, לא עם, מה שנשאר לנו, אנחנו רוצים לעבוד אותך עם לב ונפש, עם המהות הכי הכי עמוקה שלנו. שבא לידי ביטוי בקול שהשמענו בתקיעת השופר. קודם כל, השמענו תקיעה פשוטה. קול פשוט שמבטא את הרצון האלוקי הפשוט הראשון לברוא עולם שייטיבו אחד עם השני בני האדם, יציריו, כיוון שחפץ הטוב להיטיב, על זה הוא ברא עולם. משם אנחנו עוברים לשברים, השברים מתארים את הטראומה, את שבירת הכלים, את העולם שנשבר. בגלל חטאים, בגלל כל הדברים הלא טובים שבני אדם עושים. אבל אז אנחנו זוכרים שראש השנה הוא יום תרועה. והמילה תרועה, המשמעות שלה היא רצון. אדוני אלוהיו, אמו הוא תרועת מלך בו. ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, הרצון שלך בנו. ואנו מרעים תרועה, טו-טו-טו-טו-טו-טו, כן, זה מין איזה, כמו שאנחנו קודחים באיזה קיר, ואנחנו לא מבטרים. והתרועה הזאת היא מעוררת מחדש את החשק של הבורא יתברך למלוך על עולמו, ואז אנחנו תוקעים תקיעה אחרונה שהיא מחזירה אותנו חזרה למציאות לשנה של עבודה. חייב אבל שהרצון שאנחנו נעורר השנה בתשפ"א יהיה גדול מהרצון שעוררנו בתשפ"א, כדי שבאמת יהיה, הוא צריך להיות רצון חדש. כן, צריך איזו התרעננות, איזו התחדשות, וברוך השם הקדוש ברוך הוא עזר לנו בתשפ"א, הרבה מאוד דברים חדשים קרו לנו, הרבה מאוד דברים שלא ציפינו ולא צפינו, והם בהחלט יכולים להיות פלטפורמה להתחדשות ולהשתנות ולהתרעננות ולאופקים חדשים בעבודת השם. זה קרה בראש השנה. אז אם כך, מראש השנה יצאנו מחויבים מאוד לעבוד, להיות שליחים של הקדוש ברוך הוא לאורך כל השנה, ולתקן עולם המחות שלה. כך אמרנו בתפילה, ידע כל פעול כי אתה פעלתו, יבין כל יצור כי אתה יצרתו, ובכן צדיקים ירו וישמחו, ישרים יעלוזו וכו'. כל זה, זה בעצם תוכנית עבודה, כדי שבשנה הבאה יותר צדיקים ישמחו ויעלוזו, יהיה יותר פתחון פה לשמחה לארצך, חסון לירך, פתחון פה למאחלים לך, וכן על זה הדרך. אגב, הערה חסידית מאוד מאוד יפה, אומרת שלכאורה יש מקום לשאול מי אנחנו שנבוא לפני המלך, אחרי שכל כך לא היינו מפוקסים לאורך כל השנה שעברה, אבל תפילות ראש השנה, יש שם איזו מילה שפותחת כל קטע, ובכן. ובכן תן כבוד לעמך תהילה ליראיך. ובכן צדיקים יראו וישמחו וישרים יעלוזו. ובכן, תערוך את זה אחר כך, כן? ובכן צדיקים יראו וישמחו וכו' וכו'. מה זה המילה ובכן, ובכן, ובכן? אומרים שזה לקוח ממגילת אסתר. ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת וכאשר עבדתי, עבדתי. אנחנו באים אל המלך אשר לא כדת. מה שיהיה, יהיה, אנחנו כבר לא כל כך חושבים על עצמנו, אנחנו חושבים על הבורא יתברך. מה יהיה איתו? מה יהיה עם הרצון שלו לאורך השנה הקרובה? זה קרה בראש השנה. לאורך עשרת ימי תשובה, אנחנו מכינים את עצמנו למשימה. וצריך להגיד ביושר, שיש משהו שמכביד עלינו במילוי המשימה הזאת. ומה שמכביד, אלה החטאים. שחטאנו בשנה שעברה. הם מונחים עלינו כמו איזה תיק כבד שמקשה עלינו את התנועה. אנחנו זוכרים אותם, אנחנו אולי קצת מפחדים מהם. הם ודאי מכבידים. החטאים מתוארים כאבות העגלה חטאה, כמו איזה חבל שקושר אותם. אז כנגד הדברים האלו מגיע יום הכיפורים. אפשר להגיד שיום הכיפורים זה יום תשובה מאהבה. מי אוהב אותנו? בדרך כלל אומרים תשובה מאהבה, שהאדם צריך לשוב בתשובה מאהבה לבורא יתברך. אבל אדמור הזקן אומר בספר התניא, שמצוות אהבת השם היא מצווה מאוד מיוחדת, ומה שמתבקש מאיתנו זה לא לאהוב את השם, אלא זה לשים לב כמה הוא אוהב אותנו, ואז להגיב לזה. תשובה מאהבה זה לא רק תשובה של האדם אל הקדוש ברוך הוא מתוך אהבה, מתוך הכרה, מתוך התבוננות. אלא תשובה מאהבה מתחילה מהבורא יתברך, שהוא אוהב אותנו,
ולכן הוא נתן לנו יום אדיר בימי שנה, יום הכיפורים. וביום הכיפורים צריך לדעת, אם בראש השנה היה לנו עבודה, שחטנו את עצמנו והזענו היטב בתפילה כדי להמליך את המלך, ביום הכיפורים אנחנו בעצם לא אמורים לעשות כלום. מי שמחפר אותנו, וכפרה זה לשון ניקוי, זה הקדוש ברוך הוא. ואנחנו דומים לילד קטן שאימא שלו מקלחת אותו, ואז היא רק אומרת לו, אל תזוז, תפסיק לזוז, אתה מפריע לי, תן לי לנקות אותך. ככה הקדוש ברוך הוא אומר, אל תפריעו לי, אני מנקה אתכם, כי ביום הזה יכפר עליכם. יום הכיפורים משהו למקווה, שנכנסים אליו, מי עושה את הטהרה? המקווה עושה את הטהרה, לא האדם עושה את הטהרה, האדם רק צריך לא להפריע. ואם כך, אם אנחנו ממשיכים עם המשל הזה, איזה דברים עלולים להפריע בטבילה במקווה? שני דברים. שני סוגי חציצות יש שמפריעות לנו בטבילה. חציצה אחת זה כשאדם מקובץ, קפוץ. פה קפוץ, הידיים קפוצות, ככה, ואז המים לא יכולים לבוא ולהיכנס בתוך כל הקמטים והסדקים של הגוף. הקיבוץ הזה הוא איזה מגמת התכנסות והסתרה. אם אנחנו לא באים פתוחים, אז התבילה לא עולה יפה. הפתיחות הזאת היא בעצם הוידוי. כשאנו מתוודים ביום הכיפורים, וידוי אחר וידוי אחר וידוי, הוידוי הזה הוא לא כתב אישום, ספר מה עשית. אם זה כתב אישום, מספיק פעם אחת. הוידוי הזה הוא פתיחת הלב. אנחנו מספרים לקדוש ברוך הוא את הכל. אתה יודע עלינו, אנחנו לא מסתירים דבר, לא מסיתים דבר, מניחים את הכל על השולחן, כמו בין אוהבים. אחת ההגדרות למערכות יחסים בין אוהבים, תשובה מאהבה, זה שאין בין אוהבים סודות. אין ביניהם הסתרות, כן? הכל ידוע, הכל גלוי, הלב פתוח. אז כשאנחנו מתוודים לפני הבורא יתברך, אנחנו מגלים לו את סגור ליבנו. ריבונו של עולם, אנחנו לא מסתירים כלום. אנחנו בטוחים שאתה אוהב אותנו, ולך אנחנו מגלים את הכל. הבעל שם טוב אומר, בכתר שם טוב, שהסיבה שאנחנו רואים את החנון, מיד אחרי תפילת 18, היא בגלל שלאורך כל התפילה, אנחנו בסוג של איזו התקדמות, בסוג של פסוק איזו זמרה, ואז קריאת שמה, ואז כשאנחנו בתפילת 18, זה כבר ממש התייחדות. הרי איך זה תפילת 18? אנו עוצמים עיניים, מדברים בלחש, מניחים ידיים על הלב. אז כאילו אתה כמו מדבר עם מישהו קרוב ואהוב. זה תפילת 18 בעולם האצילות. רק אחרי שעשינו מפגש של אוהבים כלפי הקודש הבריך הוא, אנחנו גם מסוגלים לספר לו את החטאים שלנו ואת הנפילות ואת הפדיחות כביכול בוידוי. אז לכן הוידוי הוא סמוך לתפילת 18. יום כיפור כולו בסוד הוידוי. אנחנו מתוודים 5 פעמים, מספרים לקדוש ברוך הוא עוד ועוד ועוד, תדע לך וזה וזה. הכל גלוי לפניך. אנחנו לא קפוצים, אנחנו פתוחים. חציצה אחת, הסרנו. חציצה שנייה, כמובן, היא חציצה שיש יש עליך איזה משהו, איזה טבעת, איזה שרשרת צמודה, איזה לכלוך. צריך להסיר. מהי החציצה הזאת? זה מה שמלמדת אותנו המשנה במסכת אבות, עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מחפר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם נכנסים ליום הכיפורים, למקווה שלי, וביניכם יש מתיחות, ביניכם יש הקפדה, זה חציצה. והמקווה לא יתאר, אני רוצה לתאר אתכם, מאוד רוצה לתאר אתכם, אבל כדי שהטהרה שלי תעבוד, אומר הקדוש ברוך הוא, סומה עליכם לסלק את המחיצות שבין אדם לחברו, לפייס איש את רעהו. ולכאורה, לפי המשנה בסוף מסכת יומא, זה לעיכובה על הכל, כלומר, המשנה אומרת, את זאת דרש רבי אלעזר בן עזריה, לפני, מכל חטאותיכם לפני השם תטהרו. עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. מה פשר הדרשה הזאת? הוא דורש את הפסוק. מכל חטאותיכם, אנחנו רוצים להתאר מכל חטאותינו, לפני השם תטהרו. אם אנחנו רוצים לבוא לפני השם ולהתאר, אנחנו קודם כל צריכים להתנקות מכל חטאותינו של בין אדם לחברו, מבין אדם לחברו. אז זה בעצם לעיכוב, אז זו החציצה השנייה. אז כשאנחנו מסירים את שתי החציצות הללו, מגלים את סגור ליבנו לקדוש ברוך הוא, ומתקנים את מערכות יחסי בין אדם לחברו, אנחנו זוכים ליום שהוא מתנה. אנחנו זוכים ליום נפלא. יום שבו הקדוש ברוך הוא אומר, אני יוריד לכם מהגב את התיק שאתם סוחבים, עם כל האבנים והנפילות והקשיים, פתאום בבת אחת
התנועה מרגשת קלה, נכון? יום אחרי יום כיפור, הכל כך מרגיש כזה מואר וקל תנועה. ההצלחות נשארות איתכם, המצוות, ההצלחות שקיימנו, הקדוש ברוך הוא משאיר לנו אותם. את העבירות, את הנפילות, את הקשיים, הוא מוריד לנו מהגב, זהו. כל זה נועד כדי שבשנה הבאה, בשנת תשפ"א, נוכל לממש ולקיים את השליחות שקיבלנו על עצמנו בראש השנה ביתר קלות. אנחנו לא צריכים לסחוב על הגב את כל העומסים מהשנים הקודמות, אנחנו מתחילים בצורה חדשה, ויש כאלה שכך מבארים את האיחול, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, זה קצת לא יפה, תכלה שנה וקללותיה, למה? תש"פ היה בה גם הרבה מאוד ברכות, היה חורף מבורך, עלו יהודים לארץ ישראל, הייתה גם קורונה, בסדר, בכל אופן עם ישראל התגלה באחדות, וכן על זה הדרך. תכלה שנה וקללותיה זה פרידה, שנה קלטה, אני אומר עליה תודה, הקדוש ברוך הוא לוקח אליו את כל הקשיים, ואז אני נעשה קל, וקללותיה אני נעשה קל ופנוי לקראת השנה החדשה. הערה אחרונה ליום הכיפורים, הערה מאוד מאוד מעניינת שאומר השפת אמת. אמרנו שיום הכיפורים זה יום של אהבה, יום של מתנה. יום של תשובה מהאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ובאמת יש הרבה מאוד סממנים ביום הכיפורים שמזכירים חתונה. הכהן הגדול הוא הקלה, הוא הנציג של כנסת ישראל, והוא נכנס לקודש הקודשים, לחדר הייחוד, ומתייחד עם הבורא יתברך. וכאילו יש חתונה מחודשת בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, וחתן שמתחתן, וקלה שמתחתנת, כל אבונותיהם נמחלים, שוב פעם הקלות הזאת. אבל השפת אמת אומר שיום הכיפורים בעצמו הוא תגובה אלוקית לפעולה של עם ישראל. מה הכוונה? כשמשה רבנו עלה להר סיני בפעם השלישית, הוא בעצם עולה כדי להילחם על האהבה. הרי הנושא שלנו זה תשובה מהאהבה. ב-40 יום הראשונים הוא הוריד לוחות ראשונים, חזר, היה חטא העגל. ואז הוא עלה עוד 40 יום כדי לבקש סליחה, והסליחה התקבלה, ויאמר השם, סלחתי כדבריך, כן? יש סליחה. אז למה הוא עולה בפעם השלישית? בפעם השלישית הוא עולה כדי להחזיר את האהבה. זה שהקדוש ברוך הוא סלח, זה דבר אחד, אין עונש, אבל מה עם הקרבה? מה עם האהבה? מה עם לוחות שניים? האם יינתנו לוחות שניים לעם ישראל? אולי רק משה יקבל את הלוחות, הם יהיו שמורות רק למשה רבנו. יש לזה לכאורה רמז, כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך שני לוחות אבנים, כן? ועשית לך ארון עץ. יש כאן משמעות שאולי התורה הולכת להימסר רק למשה רבנו ולא לעם ישראל. משה עולה להר סיני 40 יום אחרונים, זה במשך חודש אלול. בגלל זה אנחנו אומרים סליחות כל חודש אלול. ועם ישראל למטה במתח, מה יהיה? האם תחזור האהבה? האם תחזור הקרבה? ביום האחרון, בו משה רבנו אמור לרדת חזרה, אומרים לעצמם עם ישראל, בואו נעשה תיקון. אם בפעם הקודמת עשינו כאן חטא עגל וצחקנו והיה מחולות, הפעם בואו נתענה. ואומר השפת אמת, שעם ישראל ביום הזה התענו, כדי לזכות שתחזור אליהם האהבה. והנה הם רואים את משה רבנו יורד מההר, ואיתו שני לוחות אבנים שהולכות להימסר אליהם. ואז התהפך להם הצום לשמחה גדולה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם התעניתם תענית על האהבה, אני אקבע לכם אותה כשכר לדורות. וזה יום הכיפורים. אותו יום שהתעניתם מצד עצמכם, כי לא ויתרתם על האהבה, כי לא הסתפקתם בסליחה, לא הסתפקתם רק בסליחה, רציתם גם כפרה. וכפרה, אחת המשמעויות שלה זה גם יציאה לקראת. כן, כמו שיעקב אומר, אמרתי, החפרה פניו במנחה. אני אקבע לכם את היומיים האלו בעצם, גם של תענית וגם של שמחה, לדורות. רק אצלנו הסדר הוא הפוך, קודם כל אוכלים בטט בתשרי, ואחרי זה צמים ביוד בתשרי. אז אם כך, יום הכיפורים כולו עטוף באהבה. אהבת הבורא אלינו, אבל עוד לפני כן, אהבת ישראל הבורא, שהם עשו יום צום ותענית ותפילה, כי הם לא רצו לוותר על האהבה. אנחנו חיים בדור של תשובה מאהבה, סמוכים ובטוחים שהקדוש ברוך הוא דיבר טוב על עמו ישראל, וכל מה שנעשה כאן, הכל מתוך תשובה מאהבה בגאולה. אנחנו בטוחים שבעזרת השם השנה הבאה לנו לטובה, שנת תשפ"א, נראה בעינינו את כל הזרעים שנזרעו בשנת תשפ, שחלקם כנראה גם היו קשורים בקשיים, הולכים וצומחים לברכה ותקווה, ישועה וביטחון וגאולה שלמה לעם ישראל, בארץ ישראל ובעולם כולו, ולברכה לכלל בסימן שנה טובה ומתוקה, שנת תשפ"א, תהיה שנת אראנו פלאות בעזרת השם על כולנו, שנה טובה ומתוקה.